2, מי שלא ראה את חלק 1, שילך לראות עכשיו. החלטתי. טוב, נאכל את זה קר, זה ממש טעים. אבל אני רובעת. כמובן מנקה אחריי. נפל לי קצת, אז כאילו, למה זה ראה את זה למקום. סבבה, זה מסקר. עכשיו כבר צריך לפס אותו, כפרה עליכם. טוב, בוא אני אעשה, כך מגיבת, ואפיל את זה לכיור, מה אני אעשה? אחת מגיבת, ממש ככה. בופ, מפילה את זה לכיור. ועולה. וואלה? יצא למזל הדירה. רגע. יש לנו אני ויש פה אוכל. יש לנו 3 דברים. שינה, עונות, מחשב. תסתכל, אני צריך לקרוא לבד. תסתכל. אוקיי, הנה. טוב, לפני משהו מחשב אולי. אין שמץ. או זה. החלטתי. איך לא החלטתי בשביל לשתות? טוב, זה מה אני אגיד אחר כך. מחלק שלישי.